ומתחילת המלחמה, מהיום הראשון שנסענו לדרום לאזור נתיבות, אני לא יודע מי אתם, לא יודע מה אתם, אבל אנשים שנראים כמוך, שהרבה מאיתנו היה להם איזה שהם דעות קדומות, אחי, פותחים את הלב, נותנים לנו דברים, שומרים עלינו, שנייה, דואגים לנו, אוהבים אותנו, מחבקים אותנו, פתאום התהילים שנותנים לי, זה כבר לא רוצה, זה אחי, אתה דואג לי, אתה רוצה שיהיה לי טוב, מביאים לנו אוכל בשנייה. אני רוצה להגיד לך שזאת המטרה. ואחי, זה מחמם את הלב, אנחנו מעריכים את זה. אני רוצה להגיד לך שאנחנו מסתובבים בסיס, והמטרה היא רק לחטא. אחי, זה כי הניצחון רק באחדות. אחי, אתה לא יודע איך זה מחזק. ממש, אחי, ממש מעריכים ותודה רבה לכם. אחי, ריגשת אותי. באמת, ממש מעריכים. ממש תודה. במשנה כתוב, יגעת ומצאת תאמין. יגעת ולא מצאת אל תאמין. כשאני שומע את זה, אני יודע יגעת ומצאת. תקשיב, אני אומר תודה לך, רבה.